בוקר טוב. אז הנה אנחנו מתחילות ולוג חדש. היום יום שני השישי לפברואר, והיום יש לי עבודה ולאחר מכן אני הולכת להשקה. זה איפור העיניים שלי, אני חושבת שהמצלמה לא מראה את זה טוב, חבל. וזהו, אני בדרכי אל האוטו. אני עכשיו בדרך קודם כל לעבודה, ויש לי אישור להגיע גם טיפה באיחור היום בגלל שאני נשארת עד יותר מאוחר כי אוספים אותי להשקה ישירות מהעבודה. אז לקחתי איתי שקית עם נעליים וכל מה שאני צריכה, או כאן אתם יכולות לראות את האיפור. כן, עשיתי כזה משהו קצת שונה עם גליטר של מייקאפ גיק שאני שרופה עליו ומלא זמן רציתי להשתמש בו. כן, זהו בעיקרון, אני אלך לעבוד ואז אני ב-4 בערך אחליף, אני כאילו הולכת עם הבגדים האלה, זה ה-OOTD שלי היום. אני רק אחליף נעליים לעקבים קצת יותר מרשימים ויפים וקלאץ' שתואם, וכמובן שאני אעשה לכם OOTD נורמלי כבר בהשקה. זהו, אז בואו נתחיל את היום ואמן ולא יהיה לי פקקים עכשיו. אז אין כל כך פקקים כמו שחשבתי. אני צריך לקחת לי עוד איזה 20 ומשהו דקות נסיעה לפי הווייז, אבל הכל יכול להשתנות בבוקר. זהו, אבל אני מה זה שונאת פקקים, כאילו זו הסיבה שאני תמיד יוצאת ב7 בבוקר לעבודה, כי אם אני יוצאת ב7 נגיד מהבית 7:10, אני מגיעה לעבודה ב7:30, שזה סביר. כאילו בואו נגיד ביום שבת כשאין פקקים אז לוקח לי 10 דקות נסיעה לעבודה, וביום רגיל כשיש פקקים אז לוקח לי, נגיד אם אני יוצאת ב7:10 לוקח לי 20 דקות, ואז ב7:30 אני כבר מגיעה. אבל אם אני יוצאת ב7:20 שזה 10 דקות הבדל, אז זה כבר לוקח לי בין 40 דקות לשעה בתוך פתח תקווה, שזה פשוט עצוב. זאת הסיבה שאני בדרך כלל יוצאת מוקדם ואני מקדימה בחצי שעה לעבודה מאשר כאילו לאחר לעבודה. האמת שהגעתי למסקנה שאני ממש לאחרונה ובכלל שונאת לנהוג בארץ בכללי. זה פשוט כאילו תסכול אחד גדול, באמת. האנשים פה כל כך לחוצים שלא אכפת להם אם ייכנסו בך או מה הם יעשו לך או מה יקרה, כאילו לא מעניין אף אחד, אף אחד לא באמת מתייחס. כאילו אני חושבת ש80% מהאנשים בכביש לא מתייחסים בכלל לחוקי התנועה, וזה פשוט מזעזע בעיניי. כאילו בואו נדבר על זה שנייה, זה פשוט מזעזע בעיניי. לא יכול להיות שכל פעם כשאני נכנסת לכיכר אז אני נותנת זכות קדימה למישהו משמאלי, אבל כשאני באה משמאל למישהו לא נותנים לי זכות קדימה אף פעם כמעט. כאילו 90% מהזמן אני יוצרת באמצע הכיכר כדי שמי שבא בימיני ייכנס במקום שהוא ייתן לי זכות קדימה. למה? כי הוא בא במהירות והוא לא חשב בכלל לעצור להסתכל אם רכב בא משמאלו כמו שאמור להיות בכיכר. דיברתי על זה לא מזמן בסנאפצ'אט, כי זה פשוט קורה לי כל יום בכל כיכר, וזה פשוט כבר כאילו הפך להיות כל כך רוטינה כזאת מעצבנת שפשוט נמאס לי ממנה. באמת, אין לי מילים לתאר את התסכול בנושא הזה, ואני לא מדברת רק על כיכרות, אני פשוט מדברת בכללי על כל הנהיגה בישראל, ואי המתן זכות קדימה, ואי המתן זכות קדימה להולכי רגל. כאילו אני מרגישה שאני בערך היחידה שעוצרת להולכי רגל, ואז גם אנשים בשיא כאילו חוצפתם כמעט נתקעים בי כי הם לא שמים לב שיש הולכי רגל. ולא רק זה, גם מצפצפים לי. כאילו מה אתם רוצים שאני אעשה? שאני אדרוס את הולכי רגל בשביל שאתם תוכלו לעבור כאילו ולא תתקעו בי? פשוט תיסעו יותר לאט. אתם יודעים שאתם נוסעים בכביש עירוני, אתם יודעים שיש כאן מלא מעברי חצייה, וכאילו באמא שלכם פשוט תיסעו יותר לאט. זהו, הייתי צריכה לפרוק את זה אם כבר אני כאילו פעם ראשונה בערך מקליטה לכם תוך כדי נהיגה. כן, זהו, מה אני אגיד לכם? משיקים היום את מקס פקטור, שאם אני לא טועה עושים עלייה חזרה לארץ. לדעתי הם לא היו כמה שנים, אפילו יותר מזה, אבל עכשיו פתחו דוכן ראשון נדמה לי ברמת אביב בסופר פארם. יכול להיות שגם בעוד, אני לא סגורה על זה, אני מניחה שזה גם מן הסתם יגיע לעוד סופר פארמים וכאלה, אבל בעצם היום משיקים את החברה בארץ פעם נוספת. אם יש לכם רשמים לגבי מקס פקטור, ניסיתם מוצרים שלהם, קניתם בחול, whatever, פשוט תרשמו לי בתגובות שאני אדע קצת, אולי יש איזשהו מוצר ששווה לי לקנות ולנסות, אז אני ממש אשמח שתרשמו לי. אני ממש רוצה לנסות מוצרים טובים חדשים שאין לי.
אוטובוס שעבר באדום. כן, על זה דיברתי, שאנשים נכנסים לי מימין ולא נותנים לי לעבור, ואני צריכה לעצור באמצע הכיכר כדי שהם לא ייכנסו בי. זהו, עשינו את זה הבוקר. אין, תפסתי לך את האחרונה. זו חברים הייתה ליאני, החיים שלי, חברה הכי טובה שלי והמנהלת שלי, כן, זה אפשרי. וכפי שאתם רואים יש בעיית חניה חמורה באזור, ותפסתי לה את החניה האחרונה, אז בטח אחרי כזה איזה חצי שעה תסתובב ועד שהיא תמצא חניה שמישהו אולי מהדיירים בסביבה יצא. טוב, יאללה, אני הולכת לעבוד and we will talk. מזכירה חדשה, סתם באתי לעבוד היום. קופי, מי חתיך? מי זה? קופי, אתה עובד איתנו היום? כן? מה קורה, חיים? אז נשברתי ואני הולכת להביא קרייזימית. אני הולכת עם החיים שלי הזה, אני הולכת, שמלווה אותי כמו תמיד. יש לי קניות לעשות. בוא נעשה קניות. יאללה, בוא. שלי. אז בסוף חזרתי לנעליים שבאתי איתם לעבודה, כן, עם המגפיים, כי אמרו לי שזה יותר מתאים ללוק ושזה יותר יפה, יותר שיקי, אז חזרתי אליהן והשארתי את העקבים היפים שלי, להשקה אחרת, כן, אני ממש אהבתי העקבים האלה, אבל החלטתי ללכת עם המגפיים שהם גם עם עקב די גבוה. ועכשיו אני ממתינה פה בחוץ למונית שצריכה להגיע ממש בכל רגע. זה יפה דווקא. ממש. אפקטים. מותחות כזה לזה, בסרטונים. כן. שלום. היי. אוי. זה שיש. אני יודעת. זה עם חותמת? לא, זה ג'ל, היא ציירה על זה. וואי, יפה. עשיתי פעם ראשונה חיי ג'ל בשביל שיהיה לי... וואו, אני אגיד לאחותי שתעשה לי כזה. אני עושה לבד, אבל... למרות שעכשיו אני מורידה לאיזה חודש את הג'ל, כי הן נשברות לי כל הזמן, אני צריכה לחזק אותם, ואז אני אחתור לג'ל. טרינד ותדעי אחר. עכשיו מצטלמת. את אליי או עלייך? מה זאת אומרת? לא, אני אליי, אבל בואי אליי, כי היא לא מצטלמת. שלום. מרו שלי, איך את דקות? כן, זה משהו שלא. היא מבריזנית מספר אחת. אני לא. הנה, באתי. פעמיים היא הבריזה לי, היא הייתה אמורה לבוא. אני באתי רק בשביל מרינה, שתדעו את זה. אני באתי אחרי העבודה רק בשביל מרינה. היא הייתה אמורה לצלם איתי סרטון פעמיים. אנחנו נצלם. מה? זה היה פעם אחת. אני לא הברזתי לך עוד פעם. אין מצב, שקרת. רק בואי נגיד שלום לאנשים. ייי! מה קורה?
היא תעשה לך כסף והיא תסתובב את הלייב של הספורט. אני לא הייתה לה, עשיתי לייב של הספורט, זה לייב של כושי רבק. אי אפשר ככה, לא, הסטרונגול הזה שאת מחזיקה ביד, ואמא שלך. אני רוצה שיראו צלמות. אני נדחפת. עוד אחד, עוד אחד. מה קורה בזה? שימו לב איזה עוד אמור? היא אמרה שאני יכולה להרביץ לה, אז תקחו בחשבון שהיא תקבל ממני מכות. בדרך לקבל מכות? טוב, אז מאיפה להתחיל? על מה את מסתכלת? על המשקפיים. המשקפיים מקרולינה למקה. למקה? איזה יפות הם. אני מאוהבת בהם, משלמות. השריד מברנדי מלווייל, שזה מלפני שנה מרומא. הטייץ מסטודיו פאשה. הנעליים מפולנביר. פולנביר? פולנבר. אבל זה ביר, לא משנה. פול אנד בר. בסדר, אני פולנביר. והקלאץ' ההורס זה Slay Every Day All Day מ-Forever 21, לא מהארץ, מברלין. זהו, this is my OOTD. תראי לנו את שלך, מה הוא? לא, רגע, אני רוצה לצלם את הבלוג משלי. בסדר, אבל גם אצלי תופיעי בבלוג, מה? מה, אני אעשה פעמיים? כן. טוב, אז אתם יודעים מה? אם אתם רוצים לראות את ה-OOTD של מארו, אז תלכו לערוץ של מארו, לבלוג של מארו. שאני צריכה לצלם. נראה לי שזאת מישהי שאני ממש אוהבת ושמלא זמן לא ראיתי. איזה יפה, תמיד יפה, תמיד. אין עליה, אין. לא רוצה על זה. ברור. רגע, אני... מה זה? אני אותה. איזה אינספשן. מי עושים בלוגים? בלוגים זה החיים. היי, אשתי, מה קורה? אני עם הסרט. כל היום מצלמות שלהם. בלוגים זה החיים. בלוגים זה החיים. שזה הפרופיל שלי, זה כל טוב, סתם. זהו, מבינים, אתם רואים מלא בנות באו, זה אירוע שהוא לא רק אירוע לבלוגריות, יוטיובריות, אינסטגרמיות, זה גם אירוע שהוא למאפרות, אבל זה מאפרות שבעצם שילמו כסף כדי להגיע, הם שילמו 100 שקלים כניסה, והם קלו כאן גם מלא דברים, כאילו פה פעם כזה מכוון רק עמדות של מקס פקטור וחמור, אני באתי את זה כיוטיוברית, לא שילמתי כניסה, יש כאן מלא אנשים, זה אירוע שהוא יותר גדול ומתוקשר ומזל, כאילו, שאר האירועים, אבל יאללה, שיתחילו כבר, כאילו מה שעה? Not yet, Ryan. ברוך המון, פה עונה לשם גם ריין וגם רז'אן, אני יודעת שחלקכם בלבלתי, אבל זה משהו אחר. רומן הוא מאוד מאוד מרתק, הוא מגיע מתחום הפאשן, הוא הולך להראות לנו דברים מדהימים היום בערב, שיופקדנו לכם על המסכים. מה צפו לי לנו עליהם? זהו, אנחנו הולכות, יש לנו מוניות בחוץ. האירוע צריך להמשיך, אבל כבר לנו נהיה טיפה מאוחר. יצאנו עם שלל שאני אראה לכם בבית מה קיבלנו. הנה, יש פה שתי מוניות. כל אחת, את רוצה שנשאל אם זה ביחד ונוריד אותך קודם ואז ניסע אליי, או שזה בכיוון נפרד? לא, ביחד. אני צריכה את כל תחנת רכבת. איזה כיף לסיים את היום עם מארו. לא רואים כלום. טוב, אז אני באוטו הגעתי הביתה, אבל אני אראה לכם רגע מה קיבלנו בהשקה. אז יש בתיק הזה ליפ גלוס, בצבע כזה ורדרג' ניוד, סט צליות, שכאילו סבבה, לא יודעת, לא אהבתי יותר מדי את האמת. ציפיתי שלפחות זה יראה קצת יותר מקצועי. יש פה, מה זה? מייקאפ קומפקט, מייקאפ בקומפקט, שזה בטח כזה כמו פודרה, אבל דחוסה יותר כזה,
עם יותר כיסוי, כמו למייקאפ. ויש פה שפתון מגוון 715, שפתון אדום. קצת באסה שלא קיבלנו מאסקרה, כאילו אני חושבת שאם יש מוצר שהוא מאוד מאוד ידוע של מקס פקטור זה המאסקרות שלהם, ומה שהייתי רוצה לנסות המאסקרות שלהם. כן, זה מה שקיבלנו בהשקה. תודה רבה מקס פקטור, הייתה השקה ממש ממש כיפית. וזהו, יאללה, בואו נעלה הביתה. זהו, הגעתי הביתה אחרי יום מאוד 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 ארוך ומתיש. אני עכשיו אלך להתקלח, להוריד האיפור, שהחזיק יפה בסך הכל מ-6 בבוקר יותר מ-12 שעות. איך אני בצורה במעלית. ואני אלך, שלום, ואני נוסעת לחברה שלי, להיות איתה קצת עוד מעט, ואז אני אלך לישון, וזהו. אז תודה שצפיתן בוולוג החופר הזה. תעשו לייק אם אהבתן, תכתבו לי בתגובות מה אתן חושבות, וכמובן תצטרפו אליי בכל השתות החברתיות. אוהבת המון, נתראה בוולוג הבא.